זה היה רק עניין של זמן, אחרי שרמזור הפכה בעונה השנייה של אחת האהובות בטלוויזיה, אחרי שאפילו בארצות הברית החליטו לצלם פיילוט לגרסה אמריקאית, Traffic Light. הנה מגיעה הפרסומת עכשיו, ומי שמככב בה הוא לא מירי והחברה שלו, ולא חפר גיסנו העולל, דווקא איצקו החסכן המתוסכל, ואשתו השתלטנית והילדה החכמולוגית, הם עוברים ראשונים להפסקת הפרסומות. יש לי כליה למחירה וגם לבלב, אני צריך משהו כיף. אבי, מה עושים? לזה קוראים במעבר חד. מי שכיכבה בפרסומת הזאת לפני משפחת איצקוביץ' הייתה מורן אטיאס. ביקשתי שבפוטושופ גם כן יעשו אותי קצת מורן אטיאס, אם אפשר. למה לא? שעשו אותי קצת כאילו... מה קרה? אחרי שתי עונות לליאור חלפון, טלי שרוני והילדה יובל, יש כבר דינמיקה משפחתית מגובשת. גם בין הצילומים יובל נצמדת לטלי ולבטן שלה. את יודעת מה יש לך? בת קטנה, אחות. איזה שמות את אוהבת? אני אוהבת את השם שלי. יובל, צודקת, שם מהמם. מה עוד? נועה. נועה. מה עוד? יעלה. יאללה, אני לא יכולה, זה קצת בעייתי. ליאור יודע גם מהבית מה זה לעשות קולות של שטיח. אשתי מחליטה לקניות. את רואה? אני לא, אם אני אלך לקניות אני לא אוהב את הדברים הנכונים, אני יודע. יש רשימה, והולכים עם רשימה לסופר. יש קמח לבן, יש קמח לאפייה, יש קמח לבישול ויש קמח למצמוץ. אז אתה שואל את הקופאית. זה טעות בקמח, זה טעות חמורה, אי אפשר כאילו, צריך לנסוע עוד פעם, להביא את זה, להחליף את זה. בוא נגיד שיש הרבה איצקויים. הגברים יודעים על מה אני מדבר. הזוגיות הרעועה של לילך ואיצקו תתורגם לאנגלית עכשיו. רשת פוקס מתעניינת ברמזור. אדיר מילר נסע לארצות הברית לעזור בתרגום הבדיחות לאמריקאי. זה לחול, הוא לא אמר לי? כן, מוזר. מוזר שהוא עושה דברים בלי להגיד לך. זה. מאוד מוזר. עכשיו חרפה. מי היית רוצה שישחק אותך? רובין וויליאמס. What's up? ג'ים קרי. Blank. ג'ניפר אניסטון. לא, ברד פיט לא מספיק. אין לו את הפיל, את הלוק. בריטני ספיר, זה אולי הפנטזיה שלך. תכף באמת עוברים להוליווד, אבל עכשיו חידה.